משום זווית, אני לא רואה הנהגה שבאמת עושה חשבון נפש. כן? עזוב אותך עכשיו מהמילים הגדולות, מהאחריות, מזה, חשבון נפש. גם אחריות, אבל גם חשבון נפש שלנו כאומה, כבני אדם יחידים גם. כאילו, מה, איך הגענו למצב הזה? לא בסדר. והמשוררים, והאומנים, והסופרים, צריכים אותנו. אנחנו, אתה יודע, במקום הזה אני אומר, אנחנו אליטה, אני גאה להגיד שאנחנו אליטה. גאה בזה, כי צריך אותנו. ואם אנחנו באמת אליטה, אז עזור אותך עכשיו מה... אתה לא צריך להיות אליטיסט בשביל להיות אליטה. אתה צריך להשפיע. זה, זה כמו שאתה צריך, להוביל, להשפיע. לא משנה מי אתה, לא משנה עד כמה אתה, עד כמה אתה סנוב. זה בכלל לא קשור, אליטה זה לא סנוביזם הרי. סליחה שאני כאילו, אני חוזר למקומות האלה. כי יש לנו תפקיד. כי אתה מדבר על אחריות בעצם. על אחריות. כן. יש לנו, לכל אחד יש אחריות, בסדר? לכל אחד יש אחריות. וכל אחד יש לו מקום. וכל אחד יש את האחריות שלו, ואתה אומר, אם יש לך את הכלי הזה, ואתה מדבר ומקשיבים לך. בדיוק. אני, אז הנה, הוצאתי שניים, שלושה ספרים לפני זה. אני לא איזה מישהו שאתה יודע, כאילו, לא כזה מפורסם. אבל בסדר, יש לי, אני יודע להשתמש בעברית. יאללה. זה עליי. כאילו, על מי זה אם לא עלינו? אין שם איזה אף אחד, אין... כאילו, התובנה של ה... אנחנו לא באותו גיל בדיוק, אבל אנחנו, אתה יודע, כאילו, באותו דור באיזשהו מובן. המחשבה הזאת שיש שם מישהו מבוגר יותר, שכאילו עושה את העבודה, הבנו שזה לא נכון. לא עושים שום עבודה. כלום. עובדים בעיניים. לא עושים כלום. אז כאילו... אז תורנו, כנראה.